טוב, אני עינת נמש, מנהלת השיווק של קוקה קולה. קודם כל, ברוכים הבאים לקוקה קולה ישראל, למרכז החושים. זה בעצם מרכז מבקרים, שאנחנו בעצם מארחים ומזמינים צרכנים ואנשים להגיע לפה ולחוות חוויה מדהימה של קוקה קולה, חוויה שכולה מדברת על חושים. אנחנו עוברים פה מסע מדהים שהוא מתהליכי הייצור של קוקה קולה, התעשייה הישראלית. רואים פה את כל הטכנולוגיה שלנו, וכמובן נהנים מכל העושר והשמחה שהמותג הזה נותן. רואים פה קמפיינים בכל העולם, מטפסים על בועות, שמים משקפי תלת מימד, רואים חוויות, ואנחנו גם מצליחים להעביר פה ערכים שמאוד חשובים למותג הזה להעביר ולחברה הזאת, בעולם הקיימות, המחזור, ניצול המים, וכל הדברים האלה שאנחנו מנסים להנחיל ולחנך ולהעלות המודעות למחזור. אנחנו משקיעים בזה המון המון משאבים, ופה יש באמת המון המון עשייה סביב הדבר הזה, ואנחנו מצליחים להעביר אותה בצורה חווייתית, כיפית, נהדרת, ואנשים באים ומעבירים את זה רק מפה לאוזן, ומשנה לשנה אנחנו מגיעים כבר למספרים של 70,000 מבקרים בשנה. אנחנו נורא גאים בזה, מכל הרבדים של האוכלוסייה, והיום אנחנו נורא שמחים לארח את החברה הערבית פה. מגיעים בני נוער בעיקרם, ואנחנו ככה לקראת סוף השנה עושים חוויה חגיגית יותר בשבילם, וזה אושר גדול בשבילנו. מה נותנים לתלמיד מתנות? מתנה? עם איזה מתנה הוא יוצא פה? אז יש כמה. קודם כל הוא יוצא עם חוויה ולמידה, שזה הדבר הכי חשוב. יש פה עשייה, תעשייה ומפעל, ועומדים פה המון עובדים מאחורי הדבר הזה. זה קודם כל למידה. אחר כך כמובן יוצאים עם בקבוק שהם יכולים לעשות לעצמם ולהצטלם ולשים את השם שלהם או להקדיש לחבר, ויש פה עוד כל מיני מתנות שהם יכולים לקנות או לצאת איתם בדרך. כל שנה אנחנו מחליפים גם שזה giveaway שאנחנו נותנים, וחוץ מזה יש פה ימי הולדת שאנחנו עורכים פה במקום, וזה הזדמנות מאוד כיפית להזמין את כל הכיתה ולחוות פה ימי הולדת, ועוד אירועים וחוויות שאנחנו עושים פה. האם יש שיטה, כאילו שיטה מיוחדת שאתם משווקים את המוצר דווקא לחברה הערבית? שאלה מצוינת. אנחנו קודם כל, קוקה קולה מותג בינלאומי. אז אנחנו קודם כל גם בישראל וגם בעולם מתקשרים באותה שפה. מדברים על השמחה ועל האושר ועל הביחד סביב המותג קוקה קולה. תמיד בכל ארוחה משפחתית יש קוקה קולה, גם בחברה הערבית ובכל מקום בעולם. אז אנחנו מדגישים את הנושא הזה. כמובן שאנחנו מנסים לעשות קמפיינים מיוחדים במיוחד בחברה הערבית, ולעשות השקות מיוחדות, לעשות דברים שלפעמים בשפה הערבית, מבצעים מיוחדים. כל אחד בהתאם לחגים, לעונות, אנחנו מתאימים את עצמנו.